והנה שוב באמצע הלילה חוברים יחד מאות שוטרים לטובת מטרה אחת, הלחימה בפשיעה. הפשיעה בקרב החברה הערבית ובקרב החברה הישראלית בכלל. הפעלת סוכן מהווה נדבך מרכזי וחשוב במאבק הנחוש והבלתי מתפשר בפשיעה החמורה ומחוללי הפשיעה, ובזכותם עבריינים התעוררו הלילה למציאות אחרת והרגישו שוב את עוצמתה של משטרת ישראל. אין עבודת המשטרה נחושה והתקפית יותר מפיצוח סוכן לאחר מספר חודשים רבים. הפעלה של הסוכן היא חדירה ללב ליבו של ארגוני הפשיעה, אשר משרת את מטרה המרכזית של המשטרה. עצור בחשד בסחר בסמים, כל מה שאתה תגיד עלול לשמש נגדך בבית המשפט, יותר כניסתך בחקירה, אתה רשאי להיוועץ אצל עורך דין. משטרת ישראל הוכיחה את עוז רוחה, נחישותה וערכיותה יוצאת הדופן בהגנה על חיי אדם וחתירה למגע שעמדו לנגד שוטרי משטרת ישראל. והמשילות והריבונות הם אבני הדרך בתוכנית העבודה הזו. על אף המלחמה שעתידה להימשך, הפשיעה לא עוצרת ולא פוסקת לרגע ואף מרימה את הראש כמו שאנחנו מבינים בחודשים האחרונים או בחודש וחצי האחרונים, וליחידה המרכזית במחוז ולמחלק הסוכנים בפרט יש תפקיד חשוב ומכריע בהצלחת המשימה. היום אנחנו חושפים את ההפעלה של הסוכן אשר פעל במשך כ9 או 8 חודשים, רכש אמל"ח וסמים בכמות גדולה, תוך חיבור אישי לרובד פשיעה משמעותי מאוד והביא להפללה של 35 חשודים. אני בטוח שבאמצעותכם שוטרי הימ"ר והיחידות המיוחדות אשר פועלות בחוכמה ומיקוד תוך שימוש בשיטות הפעלה ייחודיות ואמצעים טכנולוגיים מורכבים, נדע להתמודד עם הפשיעה וניצור משוואה כזו שהפשע לא משתלם. אתה כרגע עצור בנוגע לקשירת קשר לביצוע פשע. עכשיו תצטרכו לשמור על שתיקה. אני רוצה אותך ככה, בגין ייצוא, יבוא, סחר בסמים מסוכנים, אוקיי? וקשירת קשר לביצוע פשע. מבין את החשדות? מבצע סוכן נוסף הגיע היום לסיומו ואני באמת גאה להיות כאן בטקס הפיצוח. לצד פעילות משטרת ישראל במסגרת חרבות ברזל, אנחנו ממשיכים במלוא העוצמה, גם במאבק כנגד הפשיעה הפלילית, וכל מבצע סוכן שמתווסף לרשימת הפעילויות המבצעיות של משטרת ישראל רק ממחיש את העוצמה של המשטרה. מבצעי הסוכן זה אחד המרכיבים הנדבכים החשובים ביותר שיש במיגור תופעות פשיעה, אם זה של סחר בסמים, אם זה אמל"ח, ויש להם חשיבות מכרעת. אם אנחנו רוצים לחסל את ארגוני הפשיעה, זה רק על ידי סגירה של צינור החמצן שלהם. הטיפול בנשק הלא חוקי זה אחד היעדים המרכזיים של משטרת ישראל, והישגי משטרת ישראל בתחום האמל"ח הם יוצאי דופן וכוללים תפיסות אמל"ח חסרות תקדים, בעיקר בזכות מבצעי הסוכן, מניעת הברחות ועוד.